დღევანდელი ჩვენი შეხვედრის სპიკერი იქნება ბენი იაკობი ისრაელიდან, 30 წელი სისუფთავის დრო. ბენი გაგვიზიარებს გამოცდილებას პირადი გამოჯამთელების პროცესზე. თარგმნის მიხეილი. მიხეილ, მადლობა მსახურებისთვის, შეგიძლიათ დაიწყოთ. ეიქო გაქვს. ო, რაღაცა ისე შეიძლება. არა, ეს ჩემთან არ არის, ეს ვიღაცას აქვს რაღაც ჩართული, იგონი. მარტო თქვენ ორს გაქვთ მიკროფონი. შენი ხმა ჩოტკათ. შენ და ბენის. კაი ძმო, აბა ისა. ბენი 10 תפתח מיקרופון, בני. אוקיי. שומעים? כן, כן. טוב, קוראים לי בני ואני מחור. אוהב. שהזמנתם אותי. תודה רבה על הזכות לעשות שירות ולהתחלק מהניסיון שלי. דברים שאני למדתי בתוכנית זה אף פעם לא להגיד לא בשביל להעביר מסר שקיבלתי מהתוכנית. כן, אני עוצר. כן, לא, לא, בסדר. תודה. מאור בני דם. אם אגורה לי זכות, אופלה בשפיסו, תדעי מה דוברו מומיציות. די რაღაცა რაც ვისწავლეო პროგრამაზეო ისაო რომ როცა მთავაზობენო და ამეპატიჟებიან აი ბენი კენი ბემეთ აი אני באמת הרבה שנים בעצם מי שאני 12 עד גיל 29 לא הצלחתי להיות נקי ואני נקי באמת בזכות התוכנית תורמתי צלידן, או מומחמרי בליבל, או ברו, אלכוהוליסטו, נרקוטי כפיסטור, אגב, סטאבלט כפיסטור, או ארמין דאוואר, כמו, אנחנו חופתי שבזה מתורו, אין איס פרוגרמי שצריך לו ביטאוורוס. אחד הדברים שהכי הרבה עוזרים לי להישאר נקי, כי בתוכנית, נקי, ואחד הדברים שהכי עוזרים לי להישאר נקי, זה להעביר את המסר, לעזור לחברים. ארתרתי רגץ ארץ מחמרי באו, דידי רגץ ארץ מחמרי באו, סוג את הדב שאו, אם איתו רואו, סוג את הדר שנער, איזו שנתנו, דידי סק מאוד, סוג את הדר דב ש, ארתרתי חלסת חורום מולי, ერთ-ერთი ეფექტურთაგანი, ეს არის გადავწე გზავნილი, რომელიც შევიძინე პროგრამაში თქვენგან. נדבר על הפתרון ולא על הבעיה, על ההחלמה ולא על תקופת השימוש. מה מיכוון? זה דה ערה פרובלמה בזה, דה סמוך מרביס פרובלמה בזה. שעכשיו מקשיבים לי, עברו מה שאני עברתי, בתי סוהר ומוסדות וסבל וכאב. וכל מה שאני עברתי גם. מאוד ארצמו נבולי ורורו, וינצח למסמסו. כוונגאי ירתו ציח. דאצה סבולה בביו. და ტანჯვა ყველა ჩვენთაგან მოგავიარეთო მე ამაში დარწმუნებული ვარ. אני הגעתי בגיל 20 כבר בדיוק התגרשתי, היה לי שתי ילדים וניסיתי כל דבר, באמת רציתי מאוד להיות נקי מי שקיבלתי בשימוש. פרוגרמה שמובדי ויקבי 21 צליס אחר צוליסגן, דה
16 წლიდან მინდოდა რომ სუფთან ყოფილიყავიო და ვერანაირად ვერ შეგოდიო და ჯო იმ პერიოდისგან როცა მოვიხმარდი ნარკოტიკებსო და ნუ აქტიურ დამოკიდებულებას როცა פעם לא הבנתי למה אני תמיד הולך לגמילה, מתנקה וחוזר להשתמש. לא הבנתי את זה. אבי גאור, אתה מודיוואר, סערי פליטציות צנטרשיו, סוג תאו דבי, גם מודיוואר, איסר ברון דבי, אתה הוא ברון דבי, הייתי די גיבס פלוטי. ותמיד הייתי מרגיש השם מול ההורים שלי, מול אשתי, מול... ישרה מאוד שהייתי מבטיח להם שאני אשאר נקי ולא הייתי מצליח להישאר נקי. זה עד עלי אדם לא פירדה פודיות שם שווי לבסון, שם שוב לבסון, עד תסע לבסורו, סופטה דלת שביות נשאו לי זו, זה נובם צ'אם דעות, מה צוע לבדור? לפני 30 שנה, Yes. 30 წლის 4 თვის და 21 დაუჯერებელი სასწაულიო, სასწაული. იბადეთი ტიშტი და ילדים, הייתי בבית. שקלתי 35 קילו. დავკარგე შვილები, მეუღლე, ვიხა כמה קילו? 31? 5. 30. עוז דת חותמתי קילו שביצון אידיו. עוד ולא יאכלתי. חולה זה מטנג'ו אלי, שיחו, לא? מינדו דבום קודה ריחה ולי ומגרם, מה שם? לא יאכלתי. מינדו דבום קודה ריחה ויסוב תדה, ארשם מזיו. בעצם הבנתי מיוחדיו, בולו בולו לא, ממרתו ארשי מזרויה. זה הדבר הכי חשוב בעיניי בתוכנית, שהוא לא יכול לבד, הוא עשה את הצעד הראשון. אסר איסו, פרינציפ שיו, תאוורית, זה מישהו מובני, רום דמו כדי בולי חודי באו, רום מרתו חופנה ארשי מזרויה. ואז המחלה אמרה לי, אם איבדתי את האישה, את הילדים, את ההורים, את הבית, את הכסף, ואני... דעת שמה דעוודי במתחראו, אנו חמה, דעוודי בשחמה, חוד שם. רום תו שוי לבי דק ארגה, תו צולי דק ארגה, פולי דק ארגה, משוב לבי דק ארגה, תציח שיחר, הברגה... אבל כנראה לאלוהים היה תוכניות אחרות בשבילי. צ'אנס גמרץ קונה סוואה פרוגרמה ביו, דה גגמה ביו, צ'אנס תפיסו. כנראה שאני הייתי צריך... אלוגור צ'אנסו, מכוילה פריונה דמק ארגאו, רוב אכל איזה דמק צחור. אם לאבד לכל. שמתה ניצ'ה דבת. בני, צד נתקע, אתה יכול לחזור? כן, אני... לאבד את הכל, אני איבדתי את הכל. אפשר להיות נקי גם בלי לאבד את הכל. מי מיתון המסע אולי? ורוק אלה פרי דקר גוסו. שאלה בסוג תדעת שדה, הרה פרי על דקר גוסו. מרה, מה אלה פרי דקר גוסו? כן, בני. כי אם יש מביקתי, תשעדה בבנש. כן, כן, פשוט לא, קצת יש, לא, לא שמעתי את המשפט האחרון שאמרת, קצת יש תקלה אצלך כנראה.
אולי אני אלך רגע לתוך הבית, אני אגיד לך מה, הילדים פשוט בבית, הלכתי לגינה. אה, בסדר. אה, רגע, שנייה. כן, כן. אילה, אין קליטה טובה, סיימתם אולי לאכול? אילה. אותי. סליחה רגע, מיכה, הנה עוד דקה. הכל בסדר, בני, הכל בסדר. הנה, נכנסתי לבית. עצרנו שאתה אמרת שאתה לא מציע לאף אחד שלי הרבה דברים וכולי וכולי. נו, אילה? תסגרו את הדבר. עכשיו שומעים יותר טוב, נכון, מיכאל? כן, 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 בטח. יופי, עכשיו באתי לתוך הבית. הילדים נולדו בניקיון, אז הם לא מכירים את הסיפור שלי. תגיד להם את זה. שמישהו לביסתי צלו הנביסרי, אני אומר לי שם את זינאו, גם הוא ג'אנטה לבש, יודע, על ההוא שיכלו. כן, הם מכירים. הם מכירים אבא של החלמה, אבא של תוכנית, אבא של צהר. ‫יש ניצנו בנו ממסו של פרוגרם איסו, ‫ממסו אין איסו, דה, ‫סופתא ממיקו סודק, אי ממיקו. ‫זה יזר ניצנו בנו. ‫כן. אז שהגעתי לתוכנית ביום הראשון ‫והגעתי לחדרים, הגעתי לקבוצות, ‫שסוף סוף מדברים על הבעיה שלי. ‫פרוגרם הזה לא מובד לי. לאור, חלס רמוס מנאו, ויגרדזניו, רום איסני לפרקובן, צ'מס פרובלמי בזה. פעם ראשונה בחיים אני מגיע למקום שאנשים מדברים, אני עברתי ומדברים על זה בקורם. פרוולה צ'מס חורי בשיו, אם את גיל זה שנעבוב, סוצה חלחיו, לפרקובן, אם סדרה רצה בזהו, רצה מגדה ויתן, צחור רבה, שודתן, לפרקובן. זוכר את הפגישה הראשונה, אני בכיתי, ממש בכיתי, הרגשתי שהנשמה שלי באה הביתה, ממש ככה. איכו, ויתיראו, מטלה ויתיראו, דל אצרם לבינום דיודאורו, ויקזן יורו, שמי... הוא סף שיבה לו, שיחה לא לסיים לו במקום לו. סוף סוף אמרו לי, אתה אדם חולה, אתה לא... זה נתן לי הרבה הרבה הקלה. בולו בולו, גבי גרדה, מתחסורו, שן... אמרו לי, שן ערחל, אדם נשאוי, רצחו רבשי שגם תחועד, רצ גאה כתה, אני הרבה שנים הייתי חוזר להשתמש בגלל הבוש. מדליאן הכשירת בוברון דבודיו, אקטי ורמוך מראה בסו, שצחו לי סדה דנה שאוליס גזנובי. זה דברים חשובים בשבוע הראשון שהגעתי לתוכנית. אורי רגצה גאווה, אורי בשנולני רם. אחד, לקחתי ספונסר, ושתיים, התנתקתי מאנשים, מקומות, דברים איר וליו, ספונסורי אביכוונאו, גם מאוריו, סייר טוטו, גדה אוסי, חזי, אנו, סאגנפס, זוול מגוברפס, עד גילפס, דה, תמיד רציתי להיות נקי, אבל לא רציתי להשתנות. מחובר תזמין צומין דודאו, לסוג תאוכות. זה לא עובד, חברים, חבל על הזמן, זה סבל. אס ארמושה אופסו, מגוריצו על אבאריס. התוכנית דורשת ממני, דרשה ממני להשתנות, זה הכי חשוב.
მომთხოვა, მომთხოვა მე რომ მე შეცულიყავი. უნდა უნდა შეცულიყავი. בדרך זו אין לי ממה לפחד. מה זה הדרך הזו? זה שינוי. חובל דרעות שווין פרו. גזה זהו, ערפליס ארונה שישים בסו, תאז גזה הריסו, צוי לבביס גזהו. עונדה ש... לפתוח את הראש וללמוד מהספונסר שלי ומאנשים על המחלה וההחלמה. თავიო გახსენიო ანუ გახსნილობაში ვიყავიო გადავხსენიო ჩემი თავიო და ჩემ სპონსორსო უკაცრავად მესწავლაო ჩემს დავადებაზე და ჩემს გამოჯამ זה חשוב מאוד בתוכנית להיות תלמיד לדעת ללמוד ძალიან მნიშვნელოვანია რო იცოდე სწავლა, სწავლის ყურილი რო კონდეს, ანუ იყო მოსწავლე. ანი ეშლი ოტო მე იგივე სპონსორი მყავს პირველი დღიდან დღემდე ვით მყავდა. სპონსორ שלי נקי 40 שנה עוד חודשיים. ორი კიდე ორ თვეში იქნება 40 წელი სულთაო. ულო ხავერ שלי, ულო მორე שלי. არის ის არის ჩემი მასწავლებელი. אני צריך מישהו שאני מעריך אותו בשביל לקבל ממנו. צורת მე რო ვაფასებ მას და להעריך რა მათ ამარტა? להעריך ისეთი ვინმე უნდა ყავდეს სპონსორი რო დავაფასო იგი რათა მიიღო ისგან. גם אני בעצמי ספונסר მეცო დიდი ძალიან დიდი წვდეური წლებიაო მე სპონსორი ვარო იმის შემდეგ რაც შემდეგ დღემდე სპონსორი ვარო ინე ბაუტ שעתיים יש פה בבית שלי קבוצת צעדים אנשים שבאים מכל הארץ נקים ב ნაი ორ საათიო ჩემს სახში გამართებ 12 ნაბიჯის შეხვედრაო და ისრაელის მასშტაბითო რომლებიც სულთები არიან 20 წლიდან 40 30 შანა კიმათ იგივე 12 ნაბიჯის ჯგუფი მაქვს כי כשאני באתי לתוכנית חשבתי שאני אעשה את הצעדים אני אלמד את התוכנית ואני אעזוב პროგრამაზე მე მეგონაო რომ ვისწავლიდი 12 ნაბიჯს, გავივლიდი ჩემ გზას და დავანებებდი თავს და ჩემ ცხოვრებას. מאוד הבנתי ומאוד מהר מאוד קיבלתי שאני אדם חסר אונים, אני חולה. זורי אדמיאני, მე ვარ ავადმყოფი, დაავადებული ადამიანი. אם היום אני לא בדיכאון ואני לא בחרדה גונות, זה בזכות עבודת התוכנית, לא בזכותי. תו מדרס דפרסיה שיערוס, סגי זה דגרדציה שיערוור דה, התנג'וב שיערוור, אס צ'מי צחלובי תרר, אס אס אריס. אני צריך לדעת, אני מבין היום, לא היום, אני מבין הרבה הרבה שנים שהתוכנית דורש მე უნდა ვიცოდეო და მე უკვე მესმისო რომ ჩემგანო პროგრამა ვიმოქმედო მოქმედებები ვაკეთე זה ללכת לקבוצות כל יום אני 7.5 שנים ეს ყოველ დღე წავიდე NH ჯგუფებზე მე 7 წელიწად ნახევარი ניה דאודיודי אנש גופזו זה לא יש לי חיים ויש לי תוכנית זה הפוך יש לי תוכנית ואחרי זה החיים איגוסו אדמיאנמה רו מאקס סחורבה და מאקס פרוגרמהו მე מאקס פרוגרמה და מאקס סחורבהו הייתי
עם חובות, אני רוצה לעבוד בערב במקום קבוצות. מי רדיו, את שם ספונסור תנדה אותחרים? יא באורי ולימק, חלחיס. אמר לי, אם לא תשים את ההחלמה שלך במקום הראשון, ספונסור מה מתחת, הוא שן פריוריטטי, אריק נבא, גם הוא ג'אמטה לבא, ואשן ולעשות את זה, אריק נבא, גם הוא ג'אמטה לביספוציש. אני כל יום כותב, אני כל יום מתפלל, אני... רק להיום, אני עושה מדיטציה. מה חובל דרי צער, מה חובל דרי רק את זה... ולא צורו. אני מדבר עם אלוהים, אני מדבר עם חברים. אני עובד את הצעדים כל יום. ומושאופ נביג'ה. שהחיים שלי תלויים בחברותה, בצעדים ובאלוהים. מביג'ה. נביג'ב זה, מגוברב זה, שונסה מגוברו זה דה, חמר זה. אני עברתי דברים מאוד קשים בניקיון. מזליה נצימה רגצה בגדה ויתענה, כמו ג'אם טלביס פרוצה שיחו. שום כאב, שום כאב, שום בעיה, არავითარი პრობლემა არავითარი სიძნელეები არ ამართლებს მოხ אני הבנתי שאם אני רוצה לשמור על הניקיון שלי אני חייב ללמוד לבקר מה ויסתבל כדי תירמה תו מינדה רום גאופתחיל ודשווי נרצ'ונו שמי ვისწავლოდა, გავაძლიეროდა, ვაკეთო დახმარების თხოვნა, ყოველ დღე. უნდა ვისწავლო დახმარების თხოვნა. მე მაქ ეგოცენტრიზმის ეგოს ბაია, ნუ ამპარტავნებო ჩვენთან ეს ეძახი. ასამიმ ლოია. ა ნარკოტიკები მე არ დამღუპავენო, მე თუ დამღუპავსო დამღუპავს ჩემი ეგო. ბიგაზე ათოხნით სამადაგე იმიტომ პროგრამა ხას გასმითო აღნიშნავსო სიმდაბლეს და მორჩილებასო. התוכנית זה לאנשים שנמאס להם לשחק אותה שהכל בסדר. დაანებესო რა იმ ოზებსო თავიო და იმ ღიმილსო და ვითომ თამაშსო რო ყველაფერი זה אומר להוריד את כל המסכות. אס נישנה סנטו ויתום כל הפרי קרגת עליו. לוותר על הפוזה. דאפטמות שואני דאפטמות שואני מאור ושקצי. אני משני לשיחקתי אותה שנים. מבינה, הבין צבא ריסטי וורדה, רוב תמה שעובדים, פוזז דה, נונה מומך מרה נרקוטיקירו, תמה שיגמר זה לבינו. אני אדם מלא פחד, אני חסר ביטחון, אני חסר... מבר אדם יעני שישה ביצאוסה, מבר אדם יעני, סגו תלי תאוויס, הרם ג'רה, ונרו עוד ששינה בולו. קראו לי ניסים גדולים בחיים. כן. הדבר הכי חשוב שקרה לי זה השקט ერთ-ერთი დიდი სასწაული რაც მოხდა სიცხნარე სიმშვიდე ჩემ სულში
שים משידה, תקריס חולה בדיוק. התקווה שקיבלתי בתוכנית, האהבה שקיבלתי בתוכנית. אימדי, לא מנית מיווי לפרוגרם הזה, הסיכואר הוא לי לא מנית מיווי לפרוגרם הזה. חאו זכותי, קל לשבילי. אתה יודעים מה זה? כמה כוח צריך? תקווי נציד רשני. וכמה סבלנות צריך? תלם בנימות פיני בב של דבר. וכמה אחריות צריך? ואז הייתי אומר לאלוהים בתחילת הדרך, איך אני אסתדר? מאיפה יהיה כסף? מאיפה יהיה בית? איפה אני אעבור? והמקי דאו, דסת שחישיות, שמי גם עוד ג'אם פלב בסוך, אומר, טוב, זה איגר מקנה בו, אז אנפו לי, או אז אך... זה יאללה ואולו. איזה, מי אומר תלדידה, איזה שם מיוטי רודיו, אומר סוך. ואלוהים מבטיח לנו בתוכנית, ונלך בדרך של התוכנית, אני מבטיח לכל מחור שלא יחסר לו כלום. ох мертикпир дебау ту шен гат арепо да датмо по шенс дамангревер сурвилепсо ла приче гаусепо местами на бичи хас газ мертикпир деба амасо авал базман эло базман шел элоим ло базман ос ара чем дрос има я ли ма ше еш ли айом шайти наки шана шнатайм айти орес קונו דה איס, רץ מקסך לה, רוצה ויחב יוריצה לסופתה. יכול להפס גוונת גורת דיו. שאני מקבל עכשיו, זה מה שצריך להיות לי עכשיו, ואני צריך כל הזמן להיות בתדר של... מאונה ויצו דאו ארטירה מאורה, שצריך להביך פסונה מביכו מאור, דקיד ארטירה מאונה דאו מחסורו, מאונה ויצו... чи коулэтвис ано рац мэдлеба ყველა ფრისტვის მადლობა მოუხადო უმეც შენი айти בתחילת הדרך 14 שנים როცა მე ვიყავი 10 წელი დასაწყისო გამოჯამთელების პირველი 10 წელიო ლელოიმ kama pamim asiru toda რამდენჯერ მე ვჩერდებოდი ამ 10 წლის განმავლობაში ხო בודיו סמדלוברסון כל הפרק הזה כי יש לי מחלה שרואה תמיד מה חסר לי לא דאווה דבא מקסו קולטוס ימאס וקורם סורה רא מקסו דארא ימאס רץ מקסו במיוחד שסובלים בסיפוק ודיכאון דא מיתומתה זוצא פירל צלבשי טנג'ביאן דאו סיצריאליס גזנוביתן דה, דפרסיס גזנוביתן. צריך לתת את זה לאלוהים, ואז אלוהים לוקח את זה. גדל צטור, מרצודר, מרצס, עמס צעיר אבסור. אם הייתי יכול, אני תכף צריך לסיים, מיכאל, כי... משלוש עד ארבע, אבל אני רוצה להגיד לחברים, שאם הייתי יכול, רק הייתי יכול להכניס לך, שלי, למה שיש לי בתוך הפנימיות שלי, הם היו מוכנים להתאבד על התוכנית. מגוברי ביות, שם יכול לביט, שם גושי שוויכואנו, ישרץ ממקסו, אלבט פרוגרמיס טיסות, תאוז תאוז. אבל אני גם היום, אחרי כי יותר מ-30 שנה, שם את החיים שלי בתוכנית. התוכנית זה החיים שלי, יותר... де оздати цели ва субтао чем схоребас уде программазо чем схореба арисо программа да ма жерда мере полапери ყველაზე მნიშვნელოვანი არის ჩემი პროგრამა ани мекве мод ше בעזרת הש אני לראות אתכם ניסה בגאורגיה ביחד בעזרת השם כן תגיד להם אני הייתי אני עושה צעד שאתה כל הזמן, תגיד להם שאני אדור בעזרת השם. כן, כן, למה? מי כנבא, אם...
ო აუცილებლად უნდა გავიდეო და იმედი მაქვს ოქთვის ხალობითო რომ მე 12 ნაბის ვაკეთებ უცხო ქვეყნებშიო ოქთვის ხალობით ჩამოვალო მოშაიტი მუხალისოა בשביל ההתמכרות לכל מקום בעולם לעשות צעד 12 როგორც ვიყავ იმზათო რომ ჩემი დამოკიდებულების გულისთვის გავთავსულ იყავი ისევა რომ ეხლაო ჩემი გამოჯანმრთელებისთვის მზათავარ ყველა ქვეყანაში გავაკეთო ეს 12 ნაბიჯი אני מאוד אוהב אתכם אני אסיר תודה לכם მეგობრებო დიდი მადლობა დიდი მადლობა ფთით ბენი ვიმოთხა ბენი ა თოდა ვიმოთხა ბენი ვიმოთხა ბენი მადლობა კენ კენ ვიმოთხა ბენიამი ვიმოთხა და რაბალეთო შეგეძლო אני צריך עוד פעם להרבה זמן תכין אותי בסדר, אתה לפני שבועיים, אז אני אגיד לך בסדר, אבל פעם הבא, עוד פעם, נעשה גם. כן. אני אשלח לך, מיכאל, תגיד להם שיהיה גם רוסית? חלק כן, חלק לא. תגיד. כי יש קובץ, יש קובץ של כל הצעדים שלי מתורגם. סבבה. זה המתנה של אלוהים ממני, זה המתנה של אלוהים. תודה רבה, אני אוהב אתכם. תודה רבה. מאוחדות, אגרה, דרוב נגסו לכעוס, פדרוס, קידם הובלו,